קבלו את הכוכבת הכי גדולה בישראל, נועה קיריל, שלום לך. מה נשמע? הגברת קיריל. מה? קיריל. את כמובן זמרת, מגדולות הזמרות בישראל, אם לא ה. תודה. השארת אבק ליפה ירקוני, נחמה הנדל, שושנה דמרי וכמובן ברכה צפירה. מה? זה לא... כאילו... כן? את נוהגת לקחת פריט מהיומיום ולתפור סביבו שיר. ולכן אני רוצה להעניק לך פריט שסביבו תתפרי שיר, בבקשה. וואו, מה זה? וואו. שיר בהשמעת בכורה, גלקסי נוט 20 אולטרה, נועה קיריל, בבקשה. אתה לא איתנו, אני צריכה לעבוד על זה, קל לי. כמו בהיפ-הופ כזה שמאלתרים? מלחין, לא. אז פשוט נמתין? כן, ניקח כמה זמן. צוות יתרח? כן. ויתפור שיר? כן. וואו! הרי אנחנו יודעים שאת לא באמת שרה, זה הכל כפילים ואוטוטיון. מה אתה אומר? היי, אל תגיד, זה אל תתלכלך איתי. אוטוטיון. או, איזה השחרות? תקשיב, יש פה השחרות, זה לא מתאים. מה הסוד של תמונה באינסטה? קודם כל, אתה תהיה באינסטגרם שלי. תחייך אולי. מה? חיוך, חיוך. תראי לי חיוך. בלי חיוך. בואי ננסה כמה בלי חיוך. וואי, זה מצלמה, היא מלא. רגע, את התלהבת מהמצלמה או מהאובייקט? האמת שדיברתי על המצלמה, אבל... זאת אומרת, אני כאור בעינייך? לא, ממש לא. את יש לך סטייל שהוא שלך, שזה חשוב. אני מרגיש שאת משקרת, יפה. ממש לא. וגם מה שעוד מגניב עם העת, אוקיי, ואני רוצה להיות רחוקה מהמצלמה, נגיד. אני יכולה לצאת דרך העת. ידעת את זה? תקשיבי, אני בהלם מוחלט. אתה בהלם. אם אפשר לומר, את שנים בתחום, כבר היא סוג של הגעת לגבורות, בואי סכמי את התחום. למה לסכם? יש לי עוד זמן. נגמר לסכם? לא הרבה, לא הרבה. לא הרבה? התחלתי, מבחינתי. לא. אנחנו רק בפרומו. נגמר. לא, לא רואים את זה לפעמים בחוץ. מי שפעמים יודע שזאת עבודה מאוד קשה, מאוד אינטנסיבית, זה לא פשוט, וזה הכי כיף בעולם. מה יהיה הסוף? לאן תגיעי כבר? לירח. לירח? אולי נעשה הופעה בירח. אז בואי נדמה הופעה ללא כבידה וניפרד ממך. תודה רבה לנועה קיריל. תודה רבה. ללא כבידה, בירח. ככה?